פרשת השבוע, פרשת ראי. בין הדברים שכתובים בפרשה, מדובר על העניין של האיסור להחזיק ולקיים עבודה זרה בארץ ישראל. התורה מצווה עלינו שנכנסים לארץ ישראל, עלינו לאבד ולנתס את כל המזבחות של העבודה זרה שהיו בארץ ישראל. בלשון הפסוק בפרשתנו, אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, על הערים הרמים ועל הגבעות, וניתתם את מזבחותם ואיבדתם את שמם. כלומר, מצווה שיהודי בא לארץ ישראל, הוא רואה מקום של עבודה זרה, עליו לשרש, להרוס את העבודה זרה. התורה מיד אומרת, לא תעשו כן להשם אלוקיכם. חס ושלום, שאדם לא יערוס או ישבור או ינצות, מזבח או דבר קדוש. רש"י מביאד אומר, מה לומדים מכך להלכה? הזרה למוחק את השם ולנוטט אבן מן המזבח. אם כתוב שם השם על קלף וכדומה, הוא למחוק. בוודאי שאסור למצוא את אבני המזבח, זה מקום קדוש. זאת אומרת, ממה שהתורה אמרה לנו שצריכים לעשות לעבודה זרה, מזה אנחנו מבינים עד כמה עלינו לשמור על קדושת ארץ ישראל, ועל קדושת המזבחות, ועל קדושת השמות הקדושים בכתבי הקודש. וזה מצווה מן התורה. במובן הרוחני, כל מצווה בתורה יש לה משמעות רוחנית. אם יהודי רוצה להיות בארץ ישראל, הוא צריך להרוס את העבודה זרה. מה זה עבודה זרה? גאווה. הקדוש ברוך הוא אומר, כל גאוותן זה עובד עבודה זרה. אם אדם רוצה באמת להרגיש שהוא נמצא בארץ ישראל, הוא צריך לשרש ולאבד את כל העניינים של גבות הלב. כפי שהתלמוד אומר, תועבת השם כל גבל לב. עד כאן הפסוק בפרשתנו. לפי זה מתעוררת שאלה על משה רבינו. משה רבינו הביא לנו את התורה. משה רבינו נקרא עבד השם. משה רבינו דבוק להשם ולתורה בתכלית. כשמשה רבינו ירד מהר סיני עם לוחות הברית, והוא שמע מה קרה עם עם ישראל באותם ימים ורגעים, לקח משה רבינו את לוחות הברית, שהיו מכתב אלוקים, מעשה אלוקים, ושבר את לוחות הברית. הרי אם נצטווינו שלא לאבד ולא לשבור ולא למטות אפילו אבן מהמזבח, על אחת כמה וכמה, לוחות הברית שהם מעשה אלוקים, בוודאי שהיה בזה קדושה עצומה. ואיך היה מותר למשה רבינו לשבור את הלוחות שיש בהם קדושה עוד יותר מספר תורה? ומשה רבינו שובר את הלוחות. אם הוא חשב בצדק שבני ישראל לא ראויים לקבל את הלוחות, הוא יכל לגנוז את הלוחות, הוא יכל לשמור את זה לעצמו, או לשמור את זה מתי שהם יחזרו בתשובה, אבל למה לשבור דבר קדוש? זו שאלה בפשטות המקראות, והנקודה הזאת תגדנים הרבה מפרשי התורה. אחד ההסברים שמובא בזה, שמשה רבינו ראה שהכתב פרח מלוחות הברית. מה פירוש שהכתב פרח מלוחות הברית? איך אותיות שחקוקים מעבר לעבר, איך הכתב יכול לפרוח? אם הכתב היה בדיו, הכתב יכול לפרוח. אם הכתב הוא חקוק ועוד חקוק מעבר לעבר, איך הוא יכול לפרוח? זאת אומרת, זה היה כתב שחקוק מצד אחד לצד שני. האלף הייתה חקוקה לא רק שקועה, אותיות שוקות, אלא מעבר אחד לעבר השני. אם כך,
אם זה היה חקוק מעבר לעבר, מה הפירוש האותיות בכלל יכולים לפרוח? הם לא יכולים לפרוח. מבואר על זה באלשיך, וככה מבואר בחסידות, שבעצם האותיות בעצמם לא פרחו. מה פרח מהאותיות? רק הקדושה שבאותיות. כלומר, האותיות נשארו בעצם כתובים, חקוקים, על הלוח, אבל משה רבינו ראה שהקדושה הסתלקה. ואיך הוא הרגיש את זה? הוא ראה שפתאום הלוחות נהיו כבדות מאוד. כשהכתב היה חדור עם הקדושה שהיה באותיות, זה היה כמו אדם חי. כשהנשמה והגוף נמצאים ביחד, החי נושא את עצמו. לא עלינו אדם הולך לעולמו, הגוף נהיה כבד. כמה וכמה מאשר שאדם חי. אשר רבינו נשא את הלוחות, הן היו קלות, למרות שהן במשקל, הן היו צריכות להיות כבדות מאוד. והנה, בשעה שהוא יורד ורואה את מעשה העגל, פתאום הוא רואה שהלוחות מאוד כבדות. הוא מסתכל על הלוחות, הוא רואה את האותיות, אבל רואה שהכתב נמצא ללא הקדושה. כיוון שמשה רבינו ראה שהקדושה הסתלקה מהם, והוא הבין שהקדוש ברוך הוא כבר התחיל לשבור את הלוחות כביכול, מבחינה רוחנית, התיר משה לעצמו והמשיך את השבירה, ושבר את הלוחות. זה הסבר אחד. עדיין ההסבר הזה לא מושלם. בסדר. משה רבינו הרגיש שהאותיות פורחות, כלומר שהקדושה הסתלקה מהן, אבל למה לשבור? לשמור את המכתב אלוקים? לא, משה רבינו בפירוש שבר את הלוחות. רש"י מביא משל מקלה שלא התנהגה בדרכי עצמיות, והשושבינים רצו ללמד זכות עליה, ולקחו את הכתובה וקראו את הכתובה כדי שלא יהיה לה לומר שהקלה לאחר הנישואין התנהגה שלא בדרכי הצניעות. אבל גם אם נאמר שזה היה הסיבה של משה רבינו, שהוא לא רצה שיהיה מידת הדין כל כך קשה על עם ישראל, הרי בכל זאת הוא שבר את לוחות הברית. ולשבור את לוחות הברית, בוודאי שהיה בזה איזה סוד נפלא. כלומר, מלבד זה שלא להוציא לעז על בני ישראל, היה בזה עניין חיובי, בהקדים. שימו לב. כל דבר שמתרחש בעולם, גם אם בדיעבד הוא דבר שלילי, אבל חייבים לומר שיש פה איזה נקודה חיובית. כלומר, כל מעשה שקורה, המעשה, גם אם המעשה הוא הפך, ההלכה והפך רצון השם, חייבים לומר שלאחר מכן יצא מזה תוצאה טובה יותר. כי הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם מחיל על חיל, וגם הדברים השליליים שקורים בעולם, לאחר שזה קורה, חייבים להפיק מזה איזה עניין חיובי. ואם כן, בשבירת הלוחות מלבד הלימוד זכות על עם ישראל, יש בזה גם עניין חיובי. וראיה לדבר, שיש בזה עניין חיובי, ראיה לדבר מזה שעם ישראל היו יוצאים למלחמה, היו לוקחים איתם את ארון הקודש ואת הלוחות השבורות, ועם זה היו מגינים על עם ישראל, והאויבים היו נעלמים בזכות ארון הקודש עם שברי הלוחות. כלומר, שיש איזה יתרון בשברי הלוחות שאין אפילו בלוחות השלמות, שלכן דווקא שברי לוחות הם מה שמגינים על עם ישראל ביציאתם למלחמה. בעניין זה שמעתי מהרב כמה ביאורים נפלאים. נדבר היום ביאור אחד. יש מהרב בעניין זה כמה וכמה ביאורים מרתקים. מה היתרון שנפעל על ידי שבירת הלוחות בדיעבד.
ולפני שנסביר אחד הביורים, נקדים שזה קשור עם חודש אלול. כי אלול ראשי תיבות, ארון, לוחות ושברי לוחות. יש את ארון הקודש, בתוכו יש את הלוחות והשברי לוחות. ויש מעלה בשברי לוחות על הלוחות, ויש מעלה בלוחות על הארון, אבל הארון הוא הבסיס גם ללוחות וגם לספר תורה שנמצא בארון, וגם הוא בעיקר לשברי לוחות. כדי להבין את זה, נקדים את דברי חכמינו על סיום התורה, לאחר שמשה רבינו שבר את הלוחות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, ישר כוח ששיברת. משה ששבר את הלוחות, הוא עשה את זה מדעתו. הוא עשה קל וחומר, שרבינו אמר, אם פסח, שזה אחד מתרייג מצוות התורה, אמרה התורה, כל בן אחר לא יאכל בו, כאן התורה כולה, ועם ישראל מומרים. איך אני אתן להם את התורה? והקדוש ברוך הוא הסכים לדעתו מה שהוא שבר את הלוחות. ההסכמה שהקדוש ברוך הוא הסכים זה הסכמה או שזה ישר כוח? יש הבדל בין המינוח אני מסכים למה שעשית ובין ישר כוח. אדם נכנס לניתוח, הוא חותם על הסכמה. אבל אי אפשר להגיד שהוא עושה זה בשמחה גדולה. אבל הוא מסכים לדבר. ישר כוח אומרים על דבר שהוא חיובי לכתחילה. כמה? טוב, אני מסכים. כאן הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אני מאשר ומשבח אותך ואומר לך ישר כוח על שבירת הלוחות. איך אפשר לשבח לכתחילה על שבירת הלוחות? איזה שבח יש בזה? וחכמינו מדייקים בלשון, אשר שיברת, שהקדוש ברוך הוא כביכול מאשר את זה, מאשר גם מלשון אשרי. מאושר, איזה אשרי ביידיש, איזה גליק, ביידיש אשרי זה גליק, גליק לך. איזה גליק יש בזה ששוברים את הלוחות? ועד הרבה, שבירת הלוחות זה הפך מכבוד התורה. מה היה משה רבינו צריך לעשות אם הוא רצה לחוס על כבוד התורה? לגנוז את הלוחות. תגנוז את הלוחות והכל טוב. תשמור על כבוד התורה, אל תיתן את זה לבני ישראל, לערב רב שהסיתו את עם ישראל, והיה ויגיע הרגע שהכל יסתדר, תוציא את הלוחות ותיתן אותם. אבל למה לשבור את הלוחות? מה הסיבה בשבירה? כלומר, הישר כוח ששיברת זה לא רק על התוצאה שעם ישראל ניצל בזכות שבירת הלוחות, אלא הישר כוח זה גם על שבירת הלוחות בעצמם. הרמב"ן, מגדולי הראשונים, וגם הרשב"א, כותבים דבר מעניין והצטט את לשונם. מזה שנאמר ושמתם בארון, את מה? את שברי הלוחות, אומר הרמב"ן והריטב"א והרשב"א, מגדולי הראשונים, שמע מינה, שימו לב, לשון של הראשונים זה בעל השם דיבר בה. האחרונים, לפעמים, אנחנו יותר מדברים על התוכן, אבל דברי הראשונים, אנחנו מדייקים בלשונם. אומרים הראשונים, שמע מינה שהייתה שבירתן חביבה לפניו. דאי לא, לא היה מצווה להניחן ולקיימן בארון, שאין קטגור במקום סנגור. עד כאן סוף ציטוט. שימו לב, מה אומרים הראשונים? אם חס ושלום שבירת הלוחות זה דבר שלילי לחלוטין, ואתה שם את הלוחות, את השברים בלוחות, ואתה יוצא איתם למלחמה, זה יעשה בדיוק להפך. אין קטגור נעשה סנגור. הרי ברגע שרואים את שבירת הלוחות, נזכרים בחטא העגל. אז במקום להגן על עם ישראל, זה יגרום בדיוק להפך. והקדוש ברוך הוא מצווה, כן לשים אותם בארון, אומרים הראשונים, שמע מינה שהייתה
שבירתן חביבה לפניו. ולומדים את זה מהפסוק אשר, מאושר. אם לא, איך השם היה מצווה לשים אותם בארון? הרי אין קטגור נעשה סנגור. והדברי הראשונים האלו נשמעים כחידה. ממש כחידה. שבירת הלוחות חביבה לפניו? ניחה, אתה יכול לומר, עם ישראל ניצל בזכות שבירת הלוחות. אבל השבירה שלהם חביבה לפניו. ולכן הוא אומר לשים את זה בארון. כלומר, שבירת הלוחות זה לא רק סיבה להצלה של עם ישראל, אלא שבירת הלוחות עצמה יש בה חביבות תמידית. איזה חביבות תמידית יכולה להיות בשבירת הלוחות? היה אפשר לומר, על פי דברי המדרש, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אל תצטער על שבירת לוחות אחרונות, שהיו בהם רק 10 הדיברות. לוחות השניים, אני אתן לך הלכות, מדרש ואגדות, כפליים ותושייה. כלומר, הישר כוח זה שבזכות השבירה, קיבלו את התורה הרבה יותר בהרחבה. ריש לקיש אומר בתלמוד, וזה דבר שצריכים לזכור אותו, פעמים שביטולה של תורה זהו יסודה. לפעמים מבטל תורה זה היסוד של התורה. דקטיב, אשר שיברת, ישר כוח ששיברת. מה הכוונה בדברי ריש לקיש? שפעמים ביטולה של תורה זה יסודה. המשמעות הפשוטה, שלפעמים אתה מבטל תורה, אבל זה בונה את הקיום ואת היסוד של התורה. לפעמים האדם חייב לבטל תורה, אבל הביטול הזה נותן אפשרות. אדם מבטל תורה כדי לסדר מקום נעים שיוכלו ללמוד תורה. סוגר את הספר, מדבר עם אדם שיכול לעשות מיזוג או לשכלל את המקום ולעשות שיהיה אווירה נעימה לצבוע, ופה הוא סוגר הרי את הספר. אבל סוף כל סוף על ידי זה נעשה יסודה של תורה. אז היה אפשר לומר, יש לקיש הוא דוגמה כוודאי, היה אפשר לומר שכאן שבירת הלוחות זה היה יסודה של תורה שבעל פה. זכות ששברו את הלוחות, בזכות זה קיבלנו את התורה שבעל פה. ולכן, מתי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו ישר כוח על שבירת הלוחות? בלוחות השניות. לא מיד שהוא שבר. כשהשם ציווה לעשות לוחות כראשונים, הוא אמר לו אשר שיברת ישר כוח ששיברת. אבל, עשר כאן הסבר. מי מפריע לקדוש ברוך הוא לתת את המדרש ואת האגדה ואת התורה שבעל פה ואת כל הרחבת הביור בלוחות ראשונות? נותנים לוחות ראשונות מצומצמות, שוברים את הלוחות ושואלים, גיבלד, איך שוברים לוחות? למה לא תגנוז אותם? ואז אומרים, טוב, אתה יודע, ביטולה של תורה זה יסודה. שברת את הלוחות, זכית לכפליים. תיתן לכתחילה את הכפליים בלוחות הראשונות, ולא תצטרך להגיע לביור דחוק כזה, שמשה רבינו רבם של ישראל שובר את הלוחות. דרך אגב, שמעתי מהרבי כמה פעמים, פירוש נפלא מהבעל שם טוב. הרבי ציטט את זה, ומדומני שהרבי אמר שצריכים לשנן את זה, צריך לזכור את זה, היה לשון מאוד מיוחדת, שהרבי דיבר על זה. אבל שם טוב אומר, על דברי ריש לקיש, פעמים שביטולה של תורה זה יסודה, אומר הבעל שם טוב, שלפעמים האדם מייצר, הוא צריך לאכול, לשתות ולישון, ולהתעסק במסע ומתן. ולמה השם לא סידר, שנוכל כל היום ללמוד ולהתפלל, כמו שרבי יוסף רוצה, כל היום להיות בעולה של תורה, לא בטכניון ולא במקומות אחרים, רוצה להיות בעולה של תורה, למה צריך לעשות את העולם כזה, ויכול לשתות? אז הבעל שם טוב אומר הבעל שם טוב, על זה אמר ריש לקיש ביטולה של תורה זה יסודה. על ידי שאדם מתבטל מלימוד תורה, באכילה ושתייה ומסע ומתן, באותם רגעים הנשמה נחה, ואז אחר כך שהוא ניגש ללמוד תורה, הוא ניגש בדבקות יותר עליונה.
לא יותר כוחות, לא זה עבור. אפשר לשים בטריות ל-120 שנה. הבעיה יותר כוחות. כמו שהשם נותן בטריה להחזיק מעמד 18 שעות רצוף, יכול לתת בטריות שיהיה ל-120 שנה. אבל מכיוון שרוצים שהבטריות יעבדו עם דבקות עליונה יותר, וכדי שיהיה דבקות עליונה יותר, חייב שיהיה איזו הפסקה. בסוד רצו ושוב. אם אין רצו ושוב, אם אתה כל הזמן תהיה בדבקות, לא יהיה לך את העניין של התשוקה. זאת אומרת, ריש לקיש אומר, ביטולה של תורה זה יסודה, שהאדם כרגע מתבטל, כי הוא צריך לאכול לשתות לנוח, להתעסק במשא ומתן, זה מביא אותו לדבקות עליונה יותר בעבודת השם. זה דברי הבעל שם טוב. נכון? שהניסיון יסתפק בזה שצריך לך לאכול ארוחת בוקר. זה יהיה הניסיון ולסתפק במה. אם כן, חזרנו לשאלה, מי שמרגיש בזה ניסיון, אז הוא פטור מניסיונות אחרים. אבל מי שהולך לארוחת בוקר בשמחה מאוד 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 גדולה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך משהו ספציפי של הניסיון. אבל אם כל הניסיון אומר, אתה צריך לאכול ארוחת בוקר, רציתי להמשיך ללמוד תורה, טוב, אז זה הניסיון שלך. בסדר, אז תישאר עם זה ויהיה לך דבקות עליונה יותר. אז אם כן, חוזרת השאלה, מדוע כפליים לתושייה נעשה בעקבות שבירת הלוחות? בואו נסכם את הדברים. אם הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו ישר כוח, הוא אמר לשים אותם בארון, והראשונים אומרים שזה חביב לפני הקדוש ברוך הוא, חייבים לומר שיש איזה סוד נפלא שגורם חביבות כל רגע ורגע, שהלוחות נמצאים בארון שבורים, יש בזה איזה סמל לעניין רוחני שמרמז על חביבות גדולה. מה נקודת העניין? אנחנו זוכים ללמוד תורה. מה זה תורה? למדנו בתניא מהזוהר הקדוש, אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. אנחנו נשמה בגוף. הגוף הוא עפר, ואדם יש לו נפש הבהמית. איך אדם יכול להפוך להיות כלי לתורה? אני אדם גשמי עם אגו, עם יצרים, עם נפש הבאמית, בריאה, כל אחד השם נתן לו נפש הבאמית ככה טובה, הוא יכול להיות כלי לאור אין סוף. הדרך היחידה להיות בביטול, בענווה. כפי שאנחנו אומרים כל יום בתפילת העמידה, נפשי כאפר לכל תהיה, אם יהיה בך ענווה, צח לי בתורתך. אזי אתה יכול לקלוט את האור האלוקי של התורה באמת. אבל לא מספיק סתם ענווה, צריך להיות נפשי כאפר לכל תהיה. זה לא פשוט. נפשי כאפר לכל תהיה. כל אחד יכול לחשוב בעצמו, אתה מרגיש את עצמך כאפר. הגמרא אומרת בעירובין, אם אדם מיישים את עצמו כמדבר שהכל דשין עליו, זאת אומרת, בביטול מוחלט, התלמוד יתקיים בידו. זאת אומרת, לא מספיק שהוא מרגיש, יש אנשים אומרים, אני לגבי הקדוש ברוך הוא אני בביטול, אבל לגבי אדם שני אני לא צריך להיות בביטול, הוא צריך להיות בביטול כלפיי. אי אפשר לקבל את התורה ככה. אם הענווה של האדם זה רק בפני הקדוש ברוך הוא, אבל בפני יהודי שני אומר מה פתאום, אני הרי במדרגה הרבה יותר גבוהה. הלשון של חז"ל, אם אתה רוצה להיות כלי לאור האלוקי שבתורה, שהכל דשין עליו. כלומר, הוא כל אחד, הוא מרגיש פחות מכל אחד. הוא נותן לכל אחד הרגשה שיש לו מעלה ויתרון עליו. מדוע? התורה היא החוכמה של האינסוף. כדי ששכל של אדם יהיה מסוגל לתפוס ולהבין את התורה, זה דבר שהוא לא מסתדר. איך אדם ממוח גשמי יכול להבין את התורה? זה הרי החוכמה של הקדוש ברוך הוא. כדי שאדם כן יוכל להשיג את החוכמה האלוקית, ולקלוט אותה ולקבל אותה, הכרחי שיהיה אצלו מצב בנפש של ונפשי כאפר לכל תהיה. התבטלות מוחלטת. ורק אז אור התורה יכול להיקלט בתוכו. עכשיו נבין את הנקודה של שבירת הלוחות. שעם ישראל ראו שמשה רבינו שובר את הלוחות. והוא מכין אותם מיציאת מצרים ולפני זה לקבלת התורה. הוא חוזר מהר סיני אחרי 40 יום.
והוא מביא לוחות כתובות באצבע אלוקים, לוחות שמעשה אלוקים. והוא מביא את האור אינסוף שנמצא בתוך התורה. כמו שאנחנו רואים שהתורה ארוכה מארץ מידה ורחבה מני ים. תורה שבכתב לא רואים בה את הבלי גבול. תורה שבכתב יש לה התחלה ויש לה סוף. איפה רואים את האינסוף שבתורה? בתורה שבעל פה. כלומר, הלוחות האחרונות הם מבטאים את האינסוף שבתורה. לוחות הראשונות מבטאים את החלק הגבולי שבתורה. במתן תורה השם בחר בנו לתת לנו את התורה, ורוממנו מכל הלשונות. כדי להגיע לרוממות כזו, שיהודי יוכל להתחבר עם האינסוף, זה רק אם יהיה בו את הטבע של נפשי כאפר לכל תהיה. במתן תורה, שהשם נתן את התורה, היה לעם ישראל התבטלות. אבל ההתבטלות הזאת היא ענווה אמיתית, או שהיא ענווה מעולצת במתן תורה. מתן תורה זה היה ענווה מעולצת. כפה עליהם ארתי גיגית, הם ראו את הקולות ואת הברקים, הם היו בביטול מוחלט, אבל זה לא היה ונפשי כאפר לכל תהיה מצידי, אלא מכיוון שלא היה אפשרות אחרת. כלומר, היה כזה גילוי אור אלוקי מלמעלה, שעם ישראל התבטלו עד כדי כך שפרחה נשמתם. הם הגיעו למצב של כאפר לכל תהיה, והגיעו למצב שהכל דשין עליהם, אבל זה הגיע כתוצאה מלמעלה. עכשיו, כשמשה רבינו שבר את הלוחות, ובלשון התורה והשברם לעיניכם, ברגע שעם ישראל ראו שמשה לוקח את הדבר הקדוש ביותר, העוצמתי ביותר, ושובר את זה לעיניהם, זה הביא את עם ישראל לכזה שפלות, לכזה שבירת הלב. משה, שמגיע אחרי 40 יום, ומכין אותנו כבר מתשרי, מתחילת המכות, כבר אז הוא בישר להם, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים. והנה הגיע הרגע הנכסף שהוא יורד עם הלוחות. עברו 9 חודשים, מתשרי ועד תמוז. ומשה רבנו שובר את הלוחות, באותם רגעים זה גרם להם כזה ביטול, כזה שבירת הלב, וזה עשה אותם כלי לכפליים לתושייה של הלוחות השניות. שאלנו למה הם לא קיבלו בלוחות הראשונות. בלוחות הראשונות הם לא היו כלי לאין סוף שבתורה. כלומר, לוחות הראשונות זה גילוי האור הגבולי שבתורה. לוחות השניות זה גילוי האין סוף שבתורה. כי זה כפליים לתושייה, לא במובן של כפליים. אלא כפליים ועד אין סוף. וכדי להיות כלי וכפליים, שזה בעצם האור של הגאולה, אור אין סוף, שהוא נקרא כפליים, צריך להיות ביטול. נחזור לדברי הבעל שם טוב. כשאדם נמצא בשבירת הלב, מזה שהוא צריך ללכת לאכול ארוחת בוקר ולישון, להתעסק בענייני העולם, שבירת הלב שיש לו מזה, עושה אותו כלי לדביקות בהשם יותר. משום זה, בגלל זה שהוא מרגיש נתק, אומר, לא אני צריך להתנתק כל כך הרבה זמן. הנתק הזה, וזה שהוא מצטער על הנתק הזה, זה הופך אותו להיות כלי לעבודה תמה. כל מה שהוא עשה לפני זה, והוא הרגיש שלם, זה לא היה עבודה תמה. הנה, ברוך השם, אני קרוב להשם. אותם רגעים שהוא הרגיש את הנתק, והצטער על הנתק, ביום יום, השבירה, זה לא פשוט. זאת אומרת, העבודה של שבירת הלוחות, זה עבודה רוחנית, של ביטול וענווה, שהופכת את האדם כלי ללוחות השניות. לפי זה עכשיו אנחנו נבין, מדוע אלול ראשי תיבות ארון, לוחות ושברי לוחות. ומדוע משה רבינו שבר את הלוחות לעיניהם? ומדוע לא היה בזה עניין בלתי רצוי, אלא עד הרבה זה חביב ליד הקדוש ברוך הוא. מה זה הלוחות? הלוחות מצד אחד היו חקוקים באבן, כפי שאמרנו, מעבר לעבר. אין כאן דיו ואין כאן אותיות. יש כאן מציאות אחת בלתי נפרדת מהאבן. לא כמו ספר תורה שיש דיו, צורת האותיות, קלף וכו'. מה זה בא לרמז? אם אתה רוצה ללמוד תורה, ושהתורה תהפוך להיות חקוקה איתך, צריך שיהיה שבירת הלוחות.
אם אתה רוצה ללמוד תורה, לאסוף מידע, שהמידע יהיה בראש, במוח, אבל עדיין זה לא יהפוך להיות חלק ממך ממש, כלוחות שחקוקים מעבר לעבר, לא צריכים לשבור את הלוחות. מספיק, וירד השם על הר סיני, אתה מוריד את הראש כי השם בא להתגלות, ואז אתה תהיה כלי או לספר תורה, או לאור אלוקי גבולי. כדי להיות כלי שדברי התורה יחקקו בך, שתהפוך להיות כדבר אחד, כפי שלמדנו בתניה פרק ה', תניה פרק כ"ג, תניה פרק ל"ז, שהייחוד בלימוד תורה צריך להיות ייחוד נפלא, שהמוח של האדם והשכל שלו נהפכים להיות כול אחד עם הקדוש ברוך הוא, בלשון התניה מיוחד ממש איתו מכל צד ופינה, אם לא תהיה במצב של שברי לוחות תמידי, אין סיכוי שהאין סוף יהפוך להיות חקוק איתך. כלומר, שברי לוחות ולוחות זה הבה תליה. כדי שהתורה תהיה אצלך חקוק, כלוחות האבן חקוקים, הסמל של שברי לוחות זה הכלי לכך. לפי זה יוצא שהלוחות הראשונות והלוחות השניות זה בעצם נקודה אחת. זה אותו עניין מכיוונים שונים. כדי שאותו אור של הלוחות הראשונות, שהיו כתב אלוקים ומעשה אלוקים, יהפכו להיות חלק ממך לא באופן מעולה, אלא באופן שאתה תהיה כלי לזה מלמטה למעלה, חייב שיהיה אצלך הבחינה של שברי לוחות. כי זה יוצא שהשברי לוחות זה תוכנית ותוכננת. נכון שישאל השואל, אז למה זה הגיע בעקבות דבר בלתי רצוי? זה כמו שישאל השואל, אז למה אני מגיע לתשוקה להשם בעקבות שאכלתי ושתיתי? והלכתי לישון, אז דווקא בעקבות זה בבוקר אני מתעורר בתשוקה יותר. כי ככה השם סידר את העולם בסוד רצו ושוב, בסוד ירידה ועלייה. זה לא חס ושלום נותן שום אישור ושום הסבר למה שהיה חטא העגל, אבל כפי דברי חכמינו לא היו ראויים ישראל לאותו חטא, אלא ללמד דרך לחוזרי בתשובה. זה הגמרא אומרת מסכת עבודה זרה, שעם ישראל בכלל לא היו ראויים, לא היו שייכים לעניין של חטא העגל. זה הכל עלה מלפניו התברך, כדי ללמד שאם יאמר האדם, אי אפשר לחזור בתשובה על חטא חמור כמו עבודה זרה, יאמרו לו תראה, כבר היה חטא חמור בזמן הכי לא מתאים, וחזרו בתשובה. תמיד אתה יכול לחזור בתשובה. אז זאת אומרת, העניין הזה של שבירת הלוחות, זה הופך אותך כלי לקבל. עכשיו מובן למה השם אומר לו ישר כוח על השבירה, ועכשיו מובן למה זה חביב, ועכשיו מובן למה זה לא בבחינת אין קטגור נעשה סנגור. עד הרב, שבירת הלוחות זה עבודה רוחנית של ביטול פנימי שהופך את האדם לכלי, להתאחדות עם האינסוף ולכלי מצד עצמו. מה ההוראה שאנחנו לומדים מזה לפועל? אנחנו נמצאים בפתח של חודש אלול. אלול ראשי תיבות ארון, לוחות ושברי לוחות. יש כאן שני עניינים שדרושים מהאדם בשעה שהוא ניגש ללמוד תורה. הרי אלול זה כנגד י"ג למידות הרחמים, וכנגד י"ג למידות שהתורה נדרשת. בלימוד לתורה נדרש מהאדם המציאות שלו. אדם צריך להבין, שם רוצה תשתמש בשכל, תתעמק. תהיו מצוות תקיים. תורה צריכים ללמוד, תורה צריכים להבין. מצוות אשר קידישנו מצוותיו וציוונו. הנקודה של מצוות זה שפיות, קבלת עול. תורה זה לא קבלת עול. תורה אתה צריך להבין את הדברים. תורה שבעל פה אם לא הבנת, לא יצאת ידי חובה. אדם לא יכול להגיד, אני מאמין באמונה שלמה, שכל מה שכתוב בתוספות זה אמת. זה לא מספיק, אתה צריך להבין את התוספות. אני מאמין שכל מה שכתוב בליקוטי תורה ובליקוטי שיחות זה אמת. אתה מאמין יפה מאוד, אבל אתה צריך להבין את זה, ללמוד. אתה צריך להבין את זה שתהיה מונח בשכל שלך, ושאתה תתאחד עם זה מכל צד ופינה. וההתאחדות באה על ידי זה שאתה לומד, מתעמק ומתייגע. יש לך שאלות? תשאל. יש לך קושייה? תקשה. ועד שאתה לא מבין, אתה לא מתאחד עם התורה. זה לא אומר שאם לא הבנת, אין הסבר. אולי אתה כרגע לא מספיק קשיר, ואין לך את התנאים וכו'. אבל כדי להתאחד ולקיים את מצוות לימוד תורה, אתה צריך לשאול ולהבין ולהסביר, עד שהדברים יובנו לחלוטין. ואז זה נעשה ייחוד נפלא.
זה נקודה אחת שצריכה להיות בלימוד תורה. נקודה שנייה שצריכה להיות בלימוד תורה, שכדי שהאדם יזכה בשכל שלו לכוון לאמיתותה של תורה, שהשכל שלו יבין את הדברים איך שהם בחוכמה העליונה, פה צריך להיות שברי לוחות. חייב להיות ונפשי כאפר לכל תהיה. אם לא יהיה אצלו את השברי לוחות, אין סיכוי שהוא יוכל להתאחד ולהבין את אותו חוכמה אלוקית. הרי הוא רוצה להתאחד. כדי שהשכל האנושי יתרומם ויוכל לקלוט את החוכמה, ושזה יתלבש בתוך המוח שלי. זה הרי דבר והיפוכו. מוח גשמי של אדם גשמי צריך לקלוט ולהבין את החוכמה האינסופית. זה השברי לוחות והלוחות, זה אותם צדדים שנדרשים מהאדם בכל רגע ורגע. ביטול מוחלט, ענווה מוחלטת, כדי להיות כלי להתאחדות המוחלטת של האור האינסופי שיכול להתלבש ורוצה להתלבש במוחו של האדם. מאיפה מקבלים לזה כוח? אלול, ראשי תיבות ארון. ארון הקודש הרי ידוע שמקום הארון אינו מן המידה. גם בו היה שני ניגודים בבת אחת. מצד אחד היה לו מקום מוגבל, היה לו מידות, ה-2.5 אורכו וכו'. מצד שני אינו מן המידה, כלומר זה מידה ואינו מן המידה, כמו שאומרים לאדם. תהיה בשברי לוחות, ויחד עם זה תשתמש במוח להבין את התורה. אותו תכונה שיש בארון הקודש, מידה ואינו מן המידה, ככה דורשים גם ממך. כי המקום של ארון הקודש היה בקודש הקודשים. בקודש הקודשים זה גילוי של מהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא, נמנע הנמנעות, נושא הפכים. לכן באמצעותו יכול להיות חיבור של שני הפכים בבת אחת. זה מה שדורשים מהאדם. יש לך ארון פנימי, זה היחידה שבנשמה, והיא נותנת לך כוח להיות כביכול בניגודים. מצד אחד להיות בשברי לוחות, בעבודה של ביטול, של צמאון, של תשוקה, ומצד שני לשים את הלוחות השלמות, את הספר תורה לחבר. כן, לפי זה מובן, מדוע משה רבינו שבר את הלוחות, היה פה עניין חיובי. הוא לא עבר פה חס ושלום על שום עניין, עד הרבה. לא רק שבזה הוא לימד זכות על עם ישראל, אלא יתרה מזה. בזה הוא לימד את עם ישראל מה הכלי, והוא עשה אותם כלי לאור אינסוף של התורה. ההסבר הזה הוא הסבר נפלא. זה מראה לנו איך דבר שהוא נראה כשלילי לחלוטין, בעצם בראייה פנימית, לאחר מעשה, אנחנו מבינים שבמעגל הפנימי של הדברים, יש פה סוד נפלא. במעגל החיצוני של הדברים הוא היה שלילי, ודאי שבירת הלוחות בעקבות חטא העגל, אבל בתוך המעגל החיצוני הרי הקדוש ברוך הוא טוב, ומשה רבינו מה שהוא עושה זה דברים טובים, אז למרות שבהיבט החיצוני של הדברים זה באמת שלילי, אבל בהיבט הפנימי יש בזה נקודה פנימית, עד כדי כך שבני ישראל יוצאים למלחמה, הם לוקחים את שברי הלוחות, כי זה הכלי שעל ידם הם מנצחים במלחמה. יעזור השם שבחודש אלול נהיה בלוחות ושברי לוחות, נזכה לקבל את התורה החדשה מאיתי תצא, טיבה וחתימה טובה ושנה טובה ומתוקה.